באסופה הזאת יש טקסטים של שוברים שתיקה וטקסטים של גישה ושל יש דין ושל בצלם, לנסות לערב את הקבוצות השונות בכתיבה באותה רמה בשביל כולם. שנות הכיבוש הארוכות באמת הציבו את המשפט הישראלי בחוד החנית של פיתוח המשפט הבינלאומי ודיני הכיבוש. החוק והצו המעצרים המנהליים בגדה קובע שהמפקד הצבאי מותר לו להאריך את תוקפו של צו המעצר ערב פקיעת תוקפו של הצו הקודם. וטענתי שחודש ימים לא יכול להיחשב כערב. כידוע, היו כמה וכמה עצירים שנשארו במעצר מנהלי במשך שנים ארוכות, שנתיים ושלוש ואף חמש ושש ברציפות או כמעט ברציפות. אוניברסיטת תל אביב עסוקה במחקר חומרי נפץ, עושה את זה החוג לכימיה אורגנית, דוקטור מיכאל גוזין, בשיתוף פעולה עם חיל ההנדסה, בהגנה אלקטרו-אופטית מטילים, במימון אלביט כמובן, בפקולטה להנדסה, פרופסור עדי אריאל, במחקר לייזר ורדאר בהגנה אווירית, בפקולטה למדעים מדויקים, פרופסור אברהם קציר, בטכניקות לאימון ציפורים וכלבים, במרכז המדהים שלא ידעתי על קיומו, המרכז ליישום התנהגות בעלי חיים למשימות ביטחון. נדבך אחר, כשאנחנו חושבים על שיתוף הפעולה של האקדמיה הישראלית עם הכיבוש, הוא ההתעלמות שלה ממה שקורה באקדמיה הפלסטינית. מתעלמים ממנה באופן מדויק ומכוון וטוטלי לגמרי כמעט כל האקדמאים בישראל. כי אם הם לא היו מתעלמים מזה, הם לא היו יכולים להמשיך לדבר על ליברלי וחופש אקדמי וכו'. אז המילים היו מתפוררות להם בפה. מה זה ששת הימים? כבר 50 שנה אנחנו נשים במלחמה הזאת. אולי אפשר לשנות השם של המלחמה הזאת. מלחמת ששת הימים, מלחמת 50 השנה והיד עוד נטויה. כלומר זה ימשיך. או מלחמת 50 השנה שם זמני. הספר הוא 50 מושגים עדויות בעיתים של הכיבוש. והמחשבה הייתה שספרה 50 תהיה גם כאן. ואני אמרתי לו, בוא נכתוב רק כיבוש. זה מתקשר לדברים שאתה אומר, ש-50 שנה זה תחנת ביניים. אם הייתה לי איזושהי אשליה שהעבודה שלי כצלם עיתונות ופרסום הצילומים לאורך השנים האלה, יש להם איזשהו פוטנציאל לשינוי, או אפילו לעורר דיון, לא שינוי. הבנתי שזה לא ככה. ומ-96 אני עובד ארכיון. זאת אומרת, אני אוסף מסמכים שמשלימים את הארכיון. אני לא יודע מתי מישהו יחטט בארכיון הזה ויקח אותו ברצינות, אבל זה מה שאנחנו עושים כרגע. גם העיתונאים, לצערי, גם האקדמאים וגם האקטיביסטים. אנחנו בונים ארכיון. בוודאי שהיינו רוצים שהכל יקרה, כל מה שאנחנו רוצים שיקרה, יקרה בזמננו. זה לא יקרה, אבל אנחנו מניחים איזושהי תשתית, ויהיה מי שימצא את זה, את הארכיון הזה, ויהיה מי שיעשה את הדברים, ואולי זה יהווה איזשהו מנוף לשינוי. צריך לבדוק את כל ההיסטוריה, ולכתוב אותה מחדש, לכתוב אותה גם עם הפן של היהירות ושל הגישה הקולוניאליסטית. שהכוננה בראש אלה שעשו את זה. זה מצב הערבי. מה שלא יעשו, הם על תקן חשודים. ואני חושב שזה הסיפור של האוכלוסייה הערבית במשך 50 שנות הכיבוש. הם לא יכולים להביע סולידריות עם בני עמם. הם לא יכולים להגיש עזרה, הם לא יכולים לצעוק את כולם, הם לא יכולים להציג אלטרנטיבה אחרת. כל אלטרנטיבה היא מוכתמת בעניין שהם משתפי פעולה עם האויב, הם גיס חמישי. אני חושב שהאלמנט החשוב ביותר שלא דיברנו עליו, שהיא מאבק יהודי-ערבי. כלומר, התחברות בין האנשים הטובים בקרב הערבים ובקרב היהודים, זה דבר חשוב לשני העמים, גם לערבים בישראל המתכוונת וגם ליהודים. את זה צריכים לראות יותר, לצערי לא רואים. אין לי צל של ספק, זה שיום אחד הכיבוש יסתיים.